אוקיי, אז איך אנחנו ניגשים אחרת לעסקה שהיא מיועדת בכלל לפלי? אוקיי, פליפ זה שונה לגמרי. פליפ זה בעצם בית שאנחנו רוצים לקנות אותו, לשפץ אותו ולמכור אותו. נכון. עכשיו, המחירה עצמה היא שונה מרנטל. אתה פה רוצה שיבואו אנשים שיגידו וואו על הבית. וכל דבר שאתה עושה, אתה מסתכל אחד, מה יקל עליי למכור את הבית, ושתיים, מה בעצם יאפשר לי להשביח את הבית שייתן יותר ערך במחירה. אז אם דיברנו מקודם על גג שברנטל, אתה תראה את הגג שהוא, יש לו עוד 5 שנים, אתה מעריך לחיות פחות או יותר, אתה תגיד, תשמע, לא, היום אני מחליף את הגג, אני רוצה גג חדש, הבית שמי שרואה אותו יגיד, וואו. כי קודם כל יש את הצד החיצוני של הבית, אתה נכנס מבחוץ, מה מצב הבית, מה מצב הגינה, זה דברים שאתה תגיד, שמע, אני רוצה להשביח את המקום הזה. אז אתה תחליף את הגג, אתה תעשה את הגינה הרבה יותר מטופחת, אוקיי? אתה נכנס, אתה יכול להגיד, שמע, דלת כניסה, אני רוצה שתהיה מעודרת, הרבה יותר מפוארת, אני משנה אותה. מטבח, אם נתייחס לנושא של ה-appliances, למשל, כל הנושא של המוצרי חשמל, ברנטל הרבה פעמים אתה תשאיר את הבית as is, בפליפ אתה תביא מוצרים חדשים יוקרתיים. אותו דבר לגבי השיש או הארונות, אתה תשים ארונות מעץ מלא ולא מסנדוויץ' או עץ דחוס, שזה נקרא MDF למשל, אתה בעצם תשביח את הבית בכל רמה חבריו. תסתכל על המערכת מיזוג ותגיד, אני לא מחליף רק את המנוע כמנוע ישן, אני אחליף גם את המנוע, גם את הדקטוורקס, אני בעצם אעשה הכל שהבית בעצם גם יעלה את הערך שלו, גם יראה וואו וגם יאפשר לי למכור אותו הרבה יותר בקלות. חשוב מאוד גם לדעת שאותו בעל מקצוע שעושה את זה יודע גם להסתכל על זה. התכנון ברנטל ובפליפ הוא שונה לגמרי. רנטל, אתה אומר, יש לי, זה בדרך כלל קוסמטיקה, א' ב' ג' קדימה, אנחנו יודעים 30 יום סיימנו את השיפוץ. ברנטל, בפליפ, אתה יודע שבדרך כלל יכולות להיות לך הפתעות, אז אתה יושב מראש, אתה מתכנן את הבית, אתה מתכנן האם אנחנו עושים תוספות לבית. אדישנים זה נקרא, אז אתה צריך לבקש פרמיטים. זה דברים, כן, זה דברים שדורשים בעצם זמן, וההתייחסות והתכנון של הזמנים והתקציבים היא טיפה שונה. אבל מן הסתם גם התשואה על הכסף היא שונה לגמרי. אם בקצרה אנחנו בעצם רוצים לעשות את זה מסודר, אז ברנטל זה מאוד פשוט, יש לך איקס תקציב פחות או יותר, עשית אינספקשן מראש ואתה אומר, אני רץ בערך ב-30 יום סתם דוגמה, משפץ את הבית ומכניס דייר. בפליפ זה שונה לגמרי. פליפ, אתה צריך בדרך כלל בן אדם מסודר יותר, מקצועי יותר, שיודע לאן הוא הולך ולאן הוא לוקח את הבית. מבחינת שיפוץ, מבחינת תקציב, מבחינת זמנים, ומבחינת האם אתה כן מגדיל או לא מגדיל את הבית, כי זה דבר מאוד קריטי, כי ברנטל אתה לא נכנס לאדישנים, לתוספות בדרך כלל בבית, זה משהו קוסמטי ואתה רץ קדימה. בפליפים אתה כן יכול להגיע לדבר הזה, וזה דבר שהוא יכול להיות דיל ברייקר מבחינת זמנים, מבחינת תקציבים, וזה דבר שצריך לדעת לתכנן אותו. אז הפליפ ידרוש הרבה פעמים הרבה הרבה יותר תשומת לב. אוקיי, אז בואו ניתן דוגמאות, שתי דוגמאות לשני פליפים. פליפ אחד שהיה קצר מהמתוכנן והלך כמו שצריך. זה בעצם פליפ של משקיע שהוא מאוד התעניין בעסקה והבית כבר היה בבעלותנו. ברגע שהוא הראה רצינות, אנחנו כבר התחלנו את התהליך של הפליפ, ככה שבזכות זה ברגע שהוא נכנס כבר היינו באמצע השיפוץ. אבל במהלך השיפוץ עשינו בעצם פליפ לכל דבר, אם זה רצפה חדשה, אם זה מטבח חדש, אם שמנו בעצם appliances, המוצרי חשמל טיפה יותר איכותיים, גג. בפליפ בניגוד לרנטלים, אנחנו נתייחס לנושא של הגג בצורה אחרת. אני יכול להסתכל על גג ולהגיד לו, אוקיי, הוא הגג בן 10, אפשר להישאר איתו לפחות עוד 5-10 שנים. בפליפ אתה יכול להגיד, לא, אני אחליף את הגג, וזה מה שעשינו, כי זה מעלה את ערך הבית. אותו דבר לגבי מערכת המיזוג, אותו דבר לגבי הדקטוורק של כל מה שקשור למערכת המיזוג. ובעצם זאת ההסתכלות בפליפ. אם אנחנו צריכים להחליף את הדלתות, את המשקופים, את החלונות, בבית הזה חידשנו כמעט את כל הבית. למרות שברנטל לא היינו עושים את זה. תוצאה הסופית של הפליפ הזה, בעצם הזמן של השיפוץ, הארכנו אותו בערך 3 חודשים, משהו כזה, לקח פחות מחודש, בחודש וחצי, פחות מחודש וחצי, והבית עלה למחירה, ובעצם הרווחנו את מה שתכננו בתקופת זמן הרבה יותר קצורה. אז מבחינת התשואה, אם נתייחס לזה שנתית, אז הלקוח יכול לעשות הרבה יותר כסף. זו דוגמה אחת לפליפ שהלך אפילו יותר טוב מהמתוכנן. דוגמה לפליפ שהלך פחות טוב מהמתוכנן, זה בעצם פליפ שהתחלנו אותו, פליץ של בית מאוד מאוד גדול, והכל יחסית הלך בהתחלה כמו שתכננו מבחינת הרצפה, גג, מערכת מיזוג, זה הבית גדול. רק שבאמצע הפרויקט הקבלן בא ויצר קשר ואמר, תקשיבו, במהלך בהמשך הרחוב יש 2 בתים, 2 או 3 בתים שגם אותם משפצים. והוא הלך לראות את רמת השיפוץ שעושים בבית, והוא ראה שבעצם עושים רמה אחת קצת מעל שלנו.
הוא העלה את זה בפנינו שזה יכול להיות בעיה, כי אחרי זה שנרצה למכור את הבית, אם יש שני בתים ברחוב שמשופצים ברמה יותר גבוהה, אחד הם ימכרו יותר בקלות, ושתיים זה פוגע לנו בערך הבית. בשלב הזה החלטנו בעצם לעשות שינויים בשיפוץ. אם זה מבחינת הרצפה, החלטנו לשים הארדווד, זאת אומרת רצפת עץ מלא, ואם זה לעשות קרניזם בבית, שבעצם הבית ייראה יותר יפה, אז השיפוץ התייחס ביחס למה שעשו הבתים האחרים, לקחנו את זה רמה אחת מעל הבתים האלה, ואז גם סיימנו את השיפוץ קצת ביותר זמן ממה שתכננו, קצת פחות צועה ממה שתכננו, בסופו של דבר הרווחנו כסף, המשקיע הרוויח כסף והכל הסתיים יפה, אז זו דוגמה לפליפ שלא הלך כמו שתכננו. וזהו בינתיים. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.